עוד און דיסק. סבבה. אוקיי, יופי, אני אפילו לא אצטרך לעשות להקלטה, היא תהיה מוקלטת אצלי במחשב, אני אוכל להעלות אותה ישר ליוטיוב. נפלא. אז קודם כל, באמת, ערב טוב ותודה לכל מי שהצטרף. כמו שאמרתי מקודם, מבחינתי, כמה שהמפגש מצומצם יותר, זה טוב יותר, פשוט כי זה מאפשר לי לדבר איתכם, לנהל איתכם, לנהל איתכם איזשהו שיח, אנשים שרושמים שהם בנהיגה, סבבה, רק סו בזהירות, גם מזג אוויר קשה וגם צריך להתרכז בסופו של דבר. אז ערב נעים, כמו שאמרתי, היום אנחנו הולכים לדבר על כל הנושא של בינה מלאכותית גנרטיבית, כמה שנספיק בשעה הזאת. נעבור קצת על המערכות השונות, המערכות השונות כבר פתוחות אצלי במחשב, באמת מתוך מטרה לגעת, לנסות, לדבר על שימושים פרקטיים, על שימושים ביום יום, איך אני משתמש בזה, גם אצל לקוחות שלי, גם בפרויקטים שלי, ואני אראה לכם, דוגמאות, נדבר על אם זה ממיר יותר, ממיר פחות ממודעות רגילות. המודעות של היום פתוח האחרון בקריאה האקדמית אונו, 50% נוצרו על ידי AI, 50% לא נוצרו על ידי AI, והשווינו מולם, ממש השווינו עצת, עשינו A-B טסטינג על, אימג', נכון שזה מאוד שונה, אבל היה מעניין לראות שהמודעות למשל של AI ממירות טיפה יותר. כנראה שזה איזשהו יתרון שיש לחדשנות הזאת, שהעין שלנו עדיין לא רגילה אליה. נדבר על דלי, נדבר על מיד ג'רני, בסדר? זה מיד ג'רני כמו שאתם רואים. נדבר על סטייבל דיפיוז'ן, שזה בעצם המנוע שעושה את כל הדברים האלה, כמו שאתם רואים, העבודות המדהימות האלה, כל הפורטרטים שראיתם בחודשים האחרונים, צצים מכל עבר, אם זה הפורטרטים של גיבורי הבורקס או כל מיני חידושים של דברים, בעצם כל הדברים מגיעים מהמערכות האלו. אם יש לכם שאלה, כבר עכשיו אפשר לשאול אותי, לפני שאני מתחיל לרוץ, בסדר? יש למישהו שאלה, משהו? אוקיי. אז בואו נתחיל. רק שאלה, אם אפשרי, שנייה לפני שאתה מתחיל. איפה בדיוק אני רואה את זה? כי ביוטיוב קצת קשה להגיע לזה. הקריאה האקדמית אונו ביוטיוב, ואני חושב שיש שם פלייליסט של אונו-טוק. ואם לא, אז הקריאה האקדמית אונו, אונו-טוק תרשום ביוטיוב, בסדר? אונו מה? הקריאה האקדמית אונו, ותוסיף את המילה אונו-טוק באנגלית. אם אתה לא מוצא את זה, תגיד לי ואני אדאג לשלוח לך קישור, בסדר? תשלח לי הודעה פרטית, פייסבוק, אינסטגרם, מייל, מה שבא לך, ואני אדאג שזה יגיע. אוקיי, מעולה, תודה. יאללה, בשמחה. אז כמה מילים עליי. קודם כל, אני בעצם, אני בן 34 מקריית אונו, בתחום הדיגיטל מ-2012, אוהב מאוד את כל הנושא של החדשנות. נושא של חדשנות זה אבן מאוד מאוד עיקרית בעשייה שלי. אני מאמין שבעולם החדשנות לאנשים שעוסקים בדיגיטל יש יתרון מאוד מאוד גדול שאין לפרסום מסורתי. פרסום שהוא חדשני מביא איתו כל מיני דברים מאוד מעניינים שתכף נדבר עליהם. אני זכיתי לעבוד עם לקוחות גדולים, לקוחות קטנים. כשאני אומר לקוחות גדולים, אני מדבר על לקוחות כמו הקריה האקדמית אונו, נייק, לואקר, מייקרוסופט, פרויקטים. גרמין, גופרו, ניהלתי להם את הסושיאל בארץ במשך תקופה. אני בונה אתרים, אני מעצב גרפי. One man show, בעצם אני עושה כל מה שהלקוחות שלי צריכים, משתדל לעשות את זה בעצמי כדי לתת מענה לכל הצרכים שלהם במקום אחד. אני לא אוהב לצאת מהבית, בטח לא עם כל הבלגן שקורה במדינה שלנו בשנים האחרונות, נקרא לזה. אני נהנה מהעבודה מהבית, אני נהנה להיות פרילנסר, וכפרילנסר זה חשוב מאוד כל הזמן להיות מעודכן גם עם כלים חדשים ורלוונטיים, וגם לייצר לך בידול על פני פרילנסרים אחרים, ובכלל משרדי פרסום. כחלק מהדברים שאני עושה, הרבה משרדי פרסום מקבלים ממני שירות עבור הלקוחות שלהם. אני לא מתנהל מול לקוח הקצה, אלא אני מתנהל מול המשרד. מה שבעצם מביא אליי לשולחן הרבה מאוד בריפים של הרבה מאוד לקוחות, מכל מיני סוגים, וזה מצריך ממני כל הזמן להיות עם כלים שהם פרקטיים. ויצא העולם הזה של בינה מלאכותית,
תפסתי אותו בשתי ידיים ואמרתי, אני חייב לראות ולהבין איך זה משרת את העבודה שלי כמשרד דיגיטל שלם של בן אדם אחד, שבונה אתרים, שמייצר וידאו, שעושה עיצוב גרפי, שכותב טקסט, שבונה אסטרטגיות תוכן, אסטרטגיות מדיה חברתית, מיילינג, אוקיי? ובעצם כל דבר שהלקוחות שלי צריכים, אני צריך לתת לו מענה. אז ברגע שיצאו הכלים האלה, חיפשתי ובחנתי איפה אני יכול לשלב אותם בעבודה היומיומית שלי, ועל זה אנחנו נדבר היום, בסדר? אני מאמין שגם אם אין לכם משרד פרסום או אתם פרילנסרים, כל אחד ואחת מכם יכולים לשלב את הכלים האלה בעבודה היומיומית שלכם, פשוט כי אתם סביב העולמות שלי באיזושהי קונסטלציה, בין אם אתם צד לקוח או משרד או, או פרילנסרים או, או בכלל עובדים בארגון שבו יש לכם טיפת אחריות על השיווק, כל הדברים האלה רלוונטיים. אז כמו שאמרתי מקודם, הערך של חדשנות לעולמות הדיגיטל זה ערך מדהים. אני אראה לכם את זה מספרית. כשיצאו הלייבים, כנראה שמי שלמדתי מכיר את המצגת הזאת, אז אני אעבור עליה מהר. כשיצאו הלייבים, אני מדבר איתכם על, לדוגמה, כל פוסטים של לייב שהיו עולים, היו מקבלים חשיפות אורגניות של 500,000 חשיפות, או 715,000 חשיפות, או באמת מספרים פסיכיים. פה יש 200,000 חשיפות על הסקר טראמפ נגד הילרי, זוכרים זה היה ב-2017. אבל בעצם חדשנות מפרקת אלגוריתם, ומעבר לזה שהיא מפרקת אלגוריתם, גם את האלגוריתם שלנו כבני אדם, העין האנושית שלנו שרואה משהו שהוא חדש, משהו שהוא מגניב, בסדר? ברגע שאנחנו רואים את זה, זה מייצר אצלנו איזשהו disruption, שבעצם מושך אותנו באופן טבעי להגיב לזה, זה מניע אותנו לפעולה. יש בזה גם בעיה מאוד גדולה, אני בטוח שאתם רואים את זה עכשיו, שהרבה מאוד מפרסמים פתאום בזמן מאוד קצר מדברים על עולמות הבינה המלאכותית, וכמויות מאוד מאוד גדולות של תוכן שהוא פייק, ותמונות שהן בעלות סגנון זהה עולות לרשת, דבר שמייצר לנו עיוורון ואפילו סלידה מהדבר הזה, וזאת גם בעיה של מפרסמים שכדאי שנכיר. חדשנות מביאה את הערך מאוד מאוד גדול, אבל היא יכולה גם להרס מאוד מאוד מהר, כי העדר הזה שמשתמש בכלים החדשניים בצורה מאוד אגרסיבית, הוא מראה שהוא גילה איזשהו נפט, וזה נכון, זה נכון, גילינו נפט, אבל אנחנו פשוט שוחטים את הטכנולוגיה. מה שיפה בטכנולוגיה הזאת, שהיא רק בחיתולים שלה. אנחנו מדברים על זה שהולך לצאת צ'אט GPT חדש, הצ'אט GPT החדש שהולך לצאת, הולך להיות צ'אט GPT 4, הולך להיות מפלצת. מאומן במודלים חכם פי 100 בערך מהצ'אט GPT שקיים היום. יש לנו את Midjourney שהיא מבוססת על Stable Diffusion. Stable Diffusion זה מנוע, בעצם מנוע בינה. יש לנו את דלי, בסדר? יש לנו הרבה כלים נפלאים שהולכים ומשתפרים כל יום ומשתנים כל יום. מי מכם ששיחק ב-Midjourney? Midjourney, זה כלי בינה מלאכותית אולי הנחשק ביותר, הוא ודלי פחות או יותר על אותה סירה, הנחשקים ביותר. מי מכם ששיחק ב-Midjourney? אני רוצה להראות את זה בשביל להיות קצת יותר פרקטי. Midjourney זה בעצם שיחה שאני מנהל עם בוט בערוץ דיסקורד. ערוץ דיסקורד הזה, דיסקורד זה סוג של צ'אט מאוד מאוד גדול, בסדר? סוג של וואטסאפ ענק, פורום במקור נועד לגיימרים, סוג של רשת חברתית שנועדה לתת מענה טכני לגיימרים, הם מדברים, הם יכולים לייצר לעצמם סרבר, להכניס לפה אנשים לסרבר שלהם, אפשר לבנות פה בוטים, ובעצם Midjourney מתנהלת כולה על גבי הדבר הזה, ו-Midjourney בעצם, קודם כל אתם רואים מה שאתם רואים פה כרגע, כולם רואים את המסך שלי, הכל ברור, אני בשצף, אתם איתי? ראשים קצת. רואים, רואים. איתך, איתך. יופי, מעולה. עוד נטע גפן בחדר המתנה. מי שלא שם לב, יש לנו בג היום בזום, יש מלא נטע גפן בפרטיסיפנס, זה נחמד. רגע, הנה. יאללה, הלכה הכלבה לבית. מי הנטע האמיתית? כן, נטע פה. הנה היא פה, שנייה. גרתי כנרת. זה גיא. יאללה. אז בעצם,
כמו שאתם רואים, התחלתי לדבר על מיד ג'רני, בעצם במיד ג'רני אני מדבר עם איזשהו בוט, כמו שאתם רואים, אתם יכולים לראות באמת את העבודות האחרונות שלי במיד ג'רני, שאני גולל כלפי מעלה, הדבר הזה ממכר בצורה נוראית, זה ברמה שכל רעיון ויזואלי שהכי דפוק שיש שעולה לי במהלך היום, אני באמת מנסה אותו, אני לוקח מקומות מהעיר שלי, ואני מנסה לראות איך הם יראו בווריאציה אחרת, ואני משחק עם זה המון. אני באמת חושב שזה נותן מענה מדהים לדברים מסוימים, ארכיטקטורה, עיצוב מוצר, אפילו פנטזיה, אוקיי, אם זה עיצוב עיצובים לקאברים של אלבום או משהו כזה, זה יכול להיות מאוד מאוד נחמד. קאברים לסרטים בנטפליקס, לסדרות בנטפליקס, זה יכול להיות מעולה, כי זה סוג של מייצר כל מיני אימג'ים תלושים, וזה באמת נפלא. מה שרציתי להגיד, ה-ADHD שלי גורם לי להפליג ובאמת להרחיב או לקחת את זה לכיוון אחר, אבל מה שבאמת רציתי להגיד זה שכל הזמן יש לנו אופציות חדשות שנפתחות בממשק הזה, בסדר? הממשק הזה כל הזמן משתפר, וגם אם עד עכשיו לא שיחקתי עם זה, זה עדיין לא, זה לא אומר שאני נמצא הרחק מאחורה, כי הטכנולוגיה הזאת היא מאוד חדשה, והיא מאפשרת לי כל הזמן ליישר קו עם אנשים. אז איך אני יכול קודם כל לדעת באופן כללי לגבי חידושים באחת מהמערכות? לכל אחת מהמערכות, בעצם יש לי איזשהו מידע, אני יכול למצוא את המידע, בסדר? אני יכול לראות את המדריך, ממש פה יש פה דוקומנטיישן שלם של מיד ג'רני, כשאנחנו מדברים על הדוקומנטיישן, אנחנו יכולים לדבר על סגנונות שאני יכול לשלב. ההפעלה של כלי מנוע בינה מלאכותית גנרטיבי, בעצם מופעל על ידי שימוש בפרומפט. פרומפט זה בעצם שורת פקודה, שאני אומר למערכת, והיא מתרגמת בין הרצון שלי לבין מה שאני רוצה שהמערכת, לבין הרצון שלי לבין מה שהמערכת מכירה, בשביל לייצר לי איזשהו תוצר. אז הפרומפט הזה הוא משהו שכל הזמן הולך ומשתפר. לפרומפט הזה עוד ועוד מערכות מאפשרות ללמוד הגבלות ודגשים שונים במטרה לשפר את התוצרים הסופיים שלנו, ואנשים לא מפסיקים לגלות אפשרויות שונות. מה שיפה זה שאני לא צריך לזכור את הכל בעל פה. מיד ג'רני פרומפט ג'נרייטור, יש מיליון כלים כאלה, בסדר? באמת יש המון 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 כלים כאלה, לא צריך לזכור כלום. גם אם אין לכם ידע או אתם חושבים שאתם לא תצליחו להיכנס לעולם הזה, אין דבר כזה, פשוט כי אף אחד לא ניסה את הכל ואף אחד לא שיחק עם הכל, וגם אם תכתבו אבא גנוב, אז יהיה לכם סט של אופציות בפעם הראשונה וסט של אופציות בפעם השנייה. בואו נעשה את זה. אז כמו שאתם רואים, אגב, אני מחבר בין הפרקטיקה לידע, אני ממש כבר, תוך כדי שאנחנו מדברים, ממש מראה לכם איך עובדים עם הכלים האלה כדי לפרק את החסמים, בסדר? מה שעשיתי, רשמתי פרומפט בשיחה שלי עם הבוט של מיד ג'רני, רשמתי A Cool Dad, אבא מגניב, בסדר? אבא גנוב כנראה שלא היה תופס. אפשר קצת להפעיל מסך, לא רואים, כאילו את הזום לתות זומנים כזה. אתם רואים, לא רואים את המסך שלי? זה קצת קטן, לא רואים, אבל זה קצת קטן הקטן. איך זה? יותר טוב? כי אני בתוך השיחה, זה... יש? כן, זה נראה מצוין, כן. יופי. אז כמו שאתם רואים, רשמתי A Cool Dad, אוקיי? עכשיו, כשאני ארשום A Cool Dad, אני אקבל סט אחר לגמרי של אופציות. זה קורה כי כל פעם שאני נותן פקודה למערכת, היא מייצרת לי במקום את הדיסטרפשן הזה, שמייצר לי בעצם, שמחבר לי את התמונות לתמונה סופית חדשה. אז כמו שאתם רואים, זה יכול ללכת לכיוונים אחרים, זה יכול ללכת לסגנונות אחרים. אמרתי לו, תעשה לי אבא מגניב, אז אבא מגניב יכול להיות הרבה דברים מגניבים. אם אני אכניס את המילה A young, cool dad, אני אקבל כבר תוצאות אחרות לגמרי, בסדר? עכשיו, בעיה מאוד מאוד גדולה בכלים האלה,
זאת חוסר הציפייה, בסדר? אני לא יודע, רנדומליות, בטח שמעתם את המילה רנדומליות בהקשר של בינה מלאכותית ולא סתם. הרנדומליות פה היא חלק בלתי נפרד מהעבודה עם הכלים האלה. בפעם אחת יצא לי משהו, בפעם אחרת יצא לי משהו לאחר לגמרי, ולפעמים יכול להיות שאני לא אוכל לשמור על איזשהו קו אחיד, אלא אם כן אני אחדד את הכישורים שלי. אני סתם זורק לכם משהו לאוויר, תדעו שכן אפשר למשוך על קו, אפשר לשמור על קו המשכי, למשל אהבתי את הסגנון, אני יכול לשמור על הקו המשכי הזה על ידי שימוש חוזר בסיד. סיד זה בעצם הזרע של אותו, אותה יצירה או יצירות דומות, ואז אני אומר לו תשמור לי על, על האיכות של הדבר הזה, זה פחות או יותר הסגנון שאני רוצה שתשמור, אבל הפעם תן לי משהו אחר, תן לי אימא מגניבה, בסדר? אבל בסגנון הזה. אז כמו שאתם רואים, זאת הסיבה, כמו שאתם רואים, באמת כל אחת מהאופציות נתנה לי דברים אחרים לגמרי, וכל אחד אחר שירשום את זה, יקבל דברים אחרים לגמרי. אני יכול לראות, אגב, שאתם נרשמים למיד ג'רני, הדבר הראשון שאתם עושים, זה ממש פשוט, בסדר? לפתוח משתמש בדיסקורד. יש טריליון סרטונים ביוטיוב, ולכן אני לא מראה את זה. באמת, בעברית, באנגלית, בכל שפה אפשרית. איך לפתוח משתמש ולהתחיל לעבוד עם מיד ג'רני, אבל אתם תראו שברגע שאתם מתחילים ופותחים משתמש, אתם בעצם נזרקים לאיזושהי שיחה עם בוט בערוץ שנקרא ניוביז, ואז אתם רואים את כל מה שאנשים עושים. מה שמעניין לראות באופן טבעי, אנשים הכי הרבה אוהבים לעשות תמונות של עצמם, בסדר? זה ככה דבר אחד שאפשר כבר ללמוד מהדבר הזה, בסדר? ומיד ג'רני מאפשרת לי להגיד לממשק, תתייחס לתמונה שהעליתי לך, דבר שבעצם מאפשר לי לייצר יצירות שמבוססות על תמונות שלי, וכמובן גם כל מיני תמונות שמורכבות מכל מיני פרומפטים או חמודים. כמו שאתם רואים, עוד מחלה של הבינה מלאכותית, כל הנושא של הטקסט, הנושא של האצבעות בדרך כלל שיוצאות מעוותות, בסדר? אבל עדיין, כמו שאתם רואים, אני יכול לייצר פה דברים מאוד מאוד מגניבים. אם היה לי עסק בתחום חדשנות, בתחום האופנועים, יכול להיות שהייתי לוקח את הלוגו הזה ומייצר עליו איזושהי אדפטציה בעוד אפליקציה, בסדר? או עובד איתו בעוד כלי. אם הייתי בחופשה ואני רוצה לייצר לי מזכרת, אז צילמתי את המלון ואני רוצה ורסיה מצוירת לזיכרון בשביל להדפיס את זה משהו, בהחלט אני יכול לעשות את זה. כנה לגבי דברים משוגעים או דברים ריאליסטיים, כל אחד באמת לוקח את זה לכל מקום. אני אגיד לכם את האמת, משהו שהוא מאוד ככה הדליק לי נורה אדומה, זה שאם תשימו לב, האחוז הגדול מאוד של המשתמשים, משתמש בזה לצריכי פנטזיה. אוקיי? זה בעצם, אנחנו יכולים לראות שאנשים מדמיינים עם זה, כל מיני, באמת, דברים הזויים, הנה, כל מיני דברים כאלה. אי אפשר לעשות עם זה שימוש שיווקי בשום צורה. זה לא באמת יכול לשמש אותי. אז עדיין כיף לעשות את זה, זה בהחלט יצירה. אותי אישית זה מעולם לא משך, אז לא התמקדתי בלעשות דברים כאלה. אם אתם רוצים לעשות דברים כאלה, אתם תמיד יכולים ללכת לקומיוניטי של, קומיוניטי של מיד ג'רני. ובעצם לראות כל מיני דוגמאות של דברים שאנשים עשו, ואפילו לקחת את, את הפרומפט שלהם, בסדר? בשביל לנסות לייצר ורסיה לזה משלי. אז עוד דבר שאני אומר לכם בסוגריים, אהבתם משהו, ראיתם אותו באינטרנט, אתם זוכרים את המושג הזה, זכויות יוצרים, אז פה, הדבר הזה של זכויות יוצרים באמת התשתש ברמות מאוד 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 קשות, אז זה ממש כאילו הבסיס ליצירה שלי, יכול להיות אחד הפרומפטים האלה, בסדר? אני יכול ממש לקחת את, את הפרומפט, כמו שאתם רואים מהשואוקייס, זה נתן לי אופציה להעתיק את הפרומפט, ו... לא, זה הקישור לזום שלנו, זה לא יעבוד, אבל מה שאני צריך זה להעתיק את הפרומפט, ו... אוקיי, רגע.
להעתיק את הפרומט ולשלוח אותו, פה שלחתי אותו בשיחה של כולם, ובעצם אני אקבל ורסיות. בוא נעבור חזרה לשיחה שלי עם הבוט. ברגע שאתה משתמש משלם, אתה יכול לנהל שיחה פרטית, אז אין לך את כל הכאבי ראש, אין לך את כל הקפיצות האלה שקורות. אז הנה עכשיו אני בשיחה שלי, בואו ננסה את הפרומט שהעתקנו ממישהו, ממשהו שאהבנו, ונראה מה קורה. בסדר? במקביל, בואו נעשה עוד איזה גלישה למצגת. אני רוצה שנייה אבל לעצור, אנחנו כבר באמת איזה רבע שעה אני באוטוסטרדה. אם יש לכם שאלות, אם עד עכשיו אני ברור, משהו לא יושב לכם, משהו מטריד אתכם, זה הזמן, דברו אליי. אז זה שאתה בעצם ראית רק את התמונות שלך זה כי שילמת, כי אני זהו, התחלתי עם זה אתמול, נגמר לי כבר בחינם. זה הדבר הכי ממכר בעולם. לא, ויצאו לי תמונות מדהימות, אבל איך אני עושה שבעצם אני צריכה כאילו לעשות מנוי כדי שיהיה לי כמו אצלך? התחיל עם ה-10 דולר או 30 דולר, אני התחלתי ב-10 דולר, זה נגמר לי אחרי יום, קניתי ב-30 דולר, נשאלתי פה על המנויים, אז בואו אני אסביר על זה כבר, בסדר? בעצם ברגע שאתם עושים מנוי ל-Mid Journey, עכשיו מנוי ל-Mid Journey, אני תמיד יכול לעשות דרך פה, בסדר? אני יכול לעשות אינפו או סאבסקרייב, בסדר? ואז זה יפתח לי את כל האופציות של רישום, זה בעצם רושם לי, פותח לי את הדף של הסאבסקריפשן. אני יכול לראות איזה סאבסקריפשן יש לי, איזה סאבסקריפשן כדאי לי לקנות, כל אחד מהסאבסקריפשן, כמו שאתם רואים, יש לו אופציות שונות. הדבר הכי חשוב, קודם כל אל תעשו שנתי, בסדר? אל תעשו שנתי, אנחנו לא יודעים לאן המערכות האלה ילכו. אנחנו לא יודעים לאן זה יהיה עוד 3 חודשים, איפה זה יהיה, אם יהיה את זה בכלל, בסדר? יש תביעה מאוד מאוד גדולה נגד היוצרים של הדבר הזה, לא נראה לי שיקרה איתה משהו, אבל לא הייתי מתחייב לשנה למערכת שהיא חדשנית. מה שאני ממליץ לעשות, כמו שאתם רואים, אני באמת זה כל כך ממכר, שאני ב-30 שעות לחודש, זה 60 דולר לחודש, אני מציע להתחיל מה-30 דולר, פשוט כי נכון שזה לא מעט כסף, אבל זה ייתן לכם את החופש לשחק ולעשות וליצור, בלי שאנחנו תצטרכו להיות על מצב איטי או מצב מהיר, או לא תוכלו לדבר עם הבוט ואז זה יפריע לכם, בסדר? נכון, זה לא מעט כסף, אבל אם אתם אומרים זה החודש שלי עם הבינה מלאכותית, לכו על זה בגדול. כמובן שאתם יכולים להתחיל עם זה, לקחו בחשבון ברגע שהחבילה הבסיסית נגמרת, זה לא שאתם משדרגים ומקבלים את היתרה, אתם פשוט מקבלים עוד חבילה, אז אם אתם תלכו על 10 ו-30, אתם תשלמו 40, אין ברירה, כי זה לא שאני משדרג מ-10 ל-30 ואני משלם 30, אני למשל היה לי חבילה של 30, סיימתי אותה תוך 10 ימים, ונשארתי עם עוד 20 יום בחודש, אז הייתי צריך לשדרג את החבילה, שדרגתי ל-60 ואותה כבר לא סיימתי, זה היה בזבוז כסף, אז אני מציע מראש לעשות חבילה גדולה, אני חושב שזה הטיפ הכי טוב שתקבלו פה, ובאמת אני ממליץ על זה בחום. ברגע, מה אתם מקבלים ברגע שאתם משלמים ל-Mid Journey? קודם כל, את האפשרות לדבר עם הבוט בחינם, ודבר שני שהוא דבר לא פחות חשוב, אם לא הכי חשוב, זכויות יוצרים על התמונה שלכם. ברגע שאתם משלמים על מנוי ל-Mid Journey, יש לכם זכויות. כיוצרים, אתם מקבלים איזה שהם זכויות יוצרים על היצירות שלכם, דבר שבאמת מייצר, יכול לאפשר לכם לשמור על איזושהי יצירה. כמובן שעוד פעם, לא הייתי לוקח את זה ברבון מאוד מאוד מוגבל, אבל בוא נגיד שאם יתבעו אתכם, אתם תהיו הרבה יותר מוגנים מאשר אם אין לכם סאבסקריפשן. אני עשיתי מלא שטויות עם זה, אני יכול להגיד לכם שעשיתי יצירות שמבוססות על נייק, שלחתי להם את זה, והם לא תבעו אותי, אז נראה שעולם השיווק ככה מאמץ איזושהי גישה חדשה לגבי הכלים האלה, כי הוא מייצר להם באמת, כי זה מייצר להם ליצרני מוצרים, הרבה מאוד מוצרים בזמן מאוד מאוד קצר. סתם שתבינו, אם אנחנו מדברים על פרודקט דיזיין, ואנחנו מדברים על נעלי נייק, אז אני כבן אדם שעושה קרוספיט מאוד אוהב את הדגם של נייק מטקון 7, כדי לעשות את העיצובים הסופר יצירתיים שלי שמשכו הרבה מאוד תשומת לב, אני מדבר איתכם על עשרות אלפי לייקים בעולם, תגובות, תיוגים, אלפי עוקבים, כל מה שהייתי צריך לכתוב זה את השם של הדגם, עם איזשהו קונטקסט לגבי הצבעים, ותוך
חצי דקה, יצרתי במו ידיי יצירה מדהימה, שבאמת, באמת, באמת, כמו שאתם יכולים לראות פה, לא רע בכלל, בסדר? אפשר להשתמש בה. אתם רואים, יש פה נעליים של נייק, הטריידמרק של מרק, של נייק על הנעליים, שאם כבר בעיה משפטית, זאת הבעיה, בסדר? שאני משתמש בברנד אסנס של מותגים אחרים, המחולל עצמו הוא לא בעייתי, אם אני מייצר תמונה כזאת, זה פשוט מיוצר מהרבה מאוד תמונות, שיהיה קשה מאוד להוכיח שאת האלמנטים נלקחו מכל מיני תמונות, אבל פה יש ברנד אסט מאוד מאוד ברור, בסדר? אז אם אנחנו מדברים גם, נגענו כבר על הדרך בנושא החוקיות, אז אני יכול להגיד לכם שהבעייתיות הגדולה של הכלים האלה, זה אם הם כן מצליחים לשמור על הברנד אסט. אגב, כנה לגבי אדידס שוז, ride colors. בסדר? זה ככה, באמת, קצת על חוקיות, קצת על mid journey, אנחנו ממשיכים, אנחנו נחזור לזה. אז בואו נדבר שנייה, באמת, בקצרה. בינה מלאכותית ג'נרטיבית, גנרטיבית, איך להיות לקרוא לזה באנגלית, אז אפשר לקרוא לזה איך שאתם רוצים, מתייחסת בעצם לסוג של בינה מלאכותית שמייצרת סוג מסוים של תוכן חדש על בסיס תוכן קיים, במקום פשוט לנתח או לפעול על פי נתונים קיימים. השימושים העיקריים כיום מייצרים טקסט, תמונות, טקסט ותמונות, אנחנו מדברים על פוסטים לבלוג, בסדר? ChatGPT שעושה כתבות שלמות לאתרי תוכן, עוזרים בלהשלים קוד למפתחים, אנשים אגב בנו אתרי HTML, CSS ישנים, רק על בסיס בינה מלאכותית, רק על בסיס ChatGPT, יש גם כלים שמשלימים למפתחים את הקוד ברגע שהם כותבים, בסדר? הם לא מחליפים, גם מפתחים מעידים, שזה לא מחליף אותם, הם לא כותבים עם זה אתרים שלמים, אבל זה כן משלים להם, כמו, בעצם כמו, כמו, כמו כשאנחנו, כמו האוטו-קורקט שלנו באייפון, שאנחנו רוצים לכתוב מילה, וזה מאוד מקל עלינו שאנחנו יכולים לבחור פשוט את המילה, היא פשוט מופיעה לנו מעל איפה שאנחנו מקלידים, אז קני בינה מלאכותית בקוד משתלבים בצורה דומה לזה, זהה לזה, במערכות של פיתוח, ובעצם מאפשרות למפתחים להקל על עצמם. כמו כן, הם עושים גם דברים נוספים, אז זה שמיש מאוד בתעשייה הזאת. כלי שירה, יצירת אומנות, וידאו, כל העולם של דיפ פייק. אוקיי, דיפ פייק, כל העולם של לבוא לקחת תווי פנים, להלביש אותם על, על איזשהו, איזשהו פרזנטור, כמו שעושה המערכת הזאת לדוגמה. DID, אוקיי? כאן אני יכול לבחור איזשהו פרזנטור או להעלות תמונה משלי, בסדר? בואו נעשה שנייה sign in, אני רוצה להראות לכם את המערכת הזאת. אם למישהו יש שאלות בינתיים, משהו לא ברור, אתם באמת יכולים לנצל את הזמן הזה, חשוב היה לי לעשות לכם ככה משהו פרקטי, בסדר? זה איזה וידאו שאני עצרתי עם המערכת הזאת, המערכת הזאת DID. מה קורה כפרה? כפרה. באה לפה הרבה? יא סלאם. בסדר, היא יכולה להגיד שטויות, היא יכולה להגיד דברים רציניים, היא יכולה להגיד באמת כל מיני דברים. אגב, שמתם לב, הוא מדבר בעברית, יש בחור בשם עברי. איזה מערכת זאת? איבדתי אותך. AI tools that every content creator should consider using in his everyday tasks. Don't forget to sign up in the link. המערכת הזאת נקראת BID. DID בעצם, מה שהיא עושה, היא לוקחת את הפנים של איזשהו דמות שעשיתי, לדוגמה, בוא נעשה את זה בלייב, בוא תתנו לי איזשהו דמות ריאליסטית שנעשה, אגב, זוכרים את הנעלי אדידס? איזה יופי. בוא נעשה a photo of a samurai warrior in pink. בסדר, אמרתי לו, בוא תן לי תמונה של סמוראי, לוחם סמוראי בוורוד. בוא נראה מה יצא. יכול להיות שיצא מגניב, יכול להיות שיצא תלוש מהמציאות, אבל מה שאנחנו נעשה, אנחנו ננסה לקחת את הדמות הזאת ולהשתמש בה ב-DID, ואני אראה לכם מה DID עושה,
וכבר לאן אפשר לקחת את זה גם בעולמות האי-קומרס, בעולמות הפרסונליזציה, שאנחנו מדברים על דיבור, אנחנו מדברים על מודעות, בסדר? שימו לב, רואה איזה יופי, בסדר? אגב, אני לא יכול להשתמש באף אחד מאלה, פשוט כי זה לא, על פי הכללים של DID, זה לא front view, אז מה שאני עושה, אני מנסה ממש לתקן את זה. A front view photo of a samurai in pink. בסדר, חידדתי את זה, אין מה לעשות חבר'ה, זאת בינה. אני צריך להיות טיפש כשאני מדבר איתה, כי אני יוצא מנקודת הנחה שהיא טיפשה. בסדר? צריך לדבר אליה בשפה שרובוט יבין. ואם היא לא הבינה, לנסות בשפה אחרת. אופה. פה כבר יש דברים שאני יכול לעבוד איתם. קיבלתי front view. בסדר? קיבלתי פנים. בואו ניקח את הבחור הנפלא בארבע. אגב, עוד שיעורון קטן על הדרך. כמו שאתם רואים, כל output של מיד ג'רני נותן לי בעצם כמה אופציות. בסדר? וואו, מדהים, מדהים, מדהים. אני באמת הולך להשתמש בזה, אני הולך להשתמש בבחור פה. כל בעצם חילול כזה נותן לי כמה אופציות, מתוך האופציות אני יכול לבחור מה הכיוון שהכי אהבתי ולהמשיך לשחק איתו. כשאני אומר לו, כשאני לוחץ על U, U אומר לו, קח את האופציה השנייה, בהסתכלות על האופציות יש לנו אופציה ראשונה, שנייה, שלישית, רביעית, זה כמו קומיקס. 1, 2, יורדים חזרה למטה שמאלה, 4. שלוש, זה תמיד יהיה התמונה שמשמאל למטה, בסדר? ולא בכיוון השעון, זה חשוב לזכור. ואז אופציה אחת זה בוא תגדילי, אהבתי, זאת התוצאה הסופית שאני רוצה, פשוט תגדיל. או אופציה סופית, תשמע, זה בכיוון, אבל עוד לא. אז בוא חמוד, תן לנו עוד ארבע אופציות מהאופציה הזאת, וזה מה שהוא יעשה, בסדר? זה קורה עם כל דבר שאני מחולל כאן במיד ג'רני, ובעצם את אותה אופציה, את אותה אופציה שאהב. רגע, אבל מה זה ה-V שלחצת עליו? ה-U זה התמונה, מה זה ה-V? V זה versions, אין לי versions. אז אתה רוצה, את רשמת לו כאילו שתי ורסיות נוספות? ארבע, ארבע ורסיות נוספות על אופציה מספר 2. אופציה מספר 2 זו האופציה הזאת שאהבתי אותה. אבל מסומן V2, לא V4. כן, אני, זו אותה אופציה 2. 1, 2, 3, 4. בסדר? מובן? לא. כאילו בחרת את התמונה השנייה למעלה שזה 2, נכון שזה ה-U? נכון. ואז מה זה ה-V? לחצתי גם על U וגם על V. U כי אהבתי אותה. זה מה שנותן לך, הבנתי, הבנתי. אוקיי, סבבה. קודם כל תן לי אותה, אני אוהב אותה, אני רוצה אותה. עכשיו תראו, סתם שתראו, אם הייתי עושה מודעות, והייתי רוצה להכניס אלמנט מאוד מאוד בולט במרכז המודעה שלי, אני פשוט לוקח מעיף לה את הרקע, שלום ישראל, יש לי תמונה בלי רקע, כאילו זה לקח שנייה, אני אפילו לא צורב אותה בפוטושופ, בסדר? שזה מדהים בעיניי, ואין ספק... איפה, באיזה תוכנה עשית את זה? את ה... זה לא תוכנה, אני משתדל להוריד כמה שפחות תוכנות היום, וזה בעצם שירות וובי, remove.bg. חינם? יש פה חינם עד כמות מסוימת, יש פה חינם, בעצם איכות מסוימת היא חינם, ואם אתה רוצה HD זה נראה לי איזה $10 בחודש, אני משלם את זה למרות שיש לי פוטושופ ואני עובד, אני חושב שזה נפלא, זה פשוט מזרז משמעותית את זמני העבודה, ומאפשר לי לזרוק לשם כל דבר, ולראות איך הוא נראה בלי רקע. אגב, גם הטוקי הזה, שראינו אותו, סתם, בוא נגיד והייתי עושה משהו שבו אהבתי הכל חוץ מהזה, אני יכול להעיף לו את הרקע ולהשתמש בו אחרי זה בסטורי, וזה נפלא, באמת נפלא. אז בוא נחזור, בסדר? הורדנו בעצם את הסמוראי שלנו, יש לנו את הסמוראי שלנו עכשיו, אהבנו אותו, הוא יהיה הפרזנטור החדש, הברנד קרקטר החדש של המותג שלנו. אז מה שאנחנו יכולים לעשות זה קודם כל אנחנו יכולים... רגע, אני ירד, איפה אני שומר את התמונות? הנה, אז בעצם שמתי אותו פה, בסדר? עכשיו המערכת טוענת אותו, קוראת אותו, בעצם מה שהיא עושה היא קוראת את תווי הפנים שלו. Face recognition זו לא טכנולוגיה חדשה, זו טכנולוגיה מאוד מאוד ישנה, היא קיימת בהרבה מאוד טכנולוגיות, סתם גם בעולם הביטחון,
בפייסבוק, בסדר? בפייסבוק יש תוסף, אתם יכולים להתקין על החרום שלכם, שממש אומר לכם איך פייסבוק קורא את התמונות שלכם. ואם אי פעם היה לכם בג בפייסבוק, יכולתם לראות את התמונה עם אל טקסט. אל טקסט זה סוג של טקסט שהוא מיועד או עברים או אם התמונה לא עולה, שלכל תמונה באינטרנט צריך לשים איזשהו תיאור טקסטואלי, כמעט אף אחד לא עושה את זה, בסדר? אבל עדיין צריך. ופייסבוק, מי שלא יודע, יש לה מערכת סריקה מאוד מאוד אגרסיבית לתמונות, היא ממש יודעת אם אתה בפנים, אם אתה בחוץ, אם יש לך זקן, אין לך זקן, אם אתה שמח, אם אתה מבואס, אם יש ילדים בתמונה, אין ילדים בתמונה, מה מזג האוויר, בסדר? רק מסריקה של התמונה שלכם, מערכת פסיכית. אז גם כאן יש פה מערכת של face recognition, ערב טוב וברוכים הבאים למפגש אונוטוק בנושא פינה מלאכותית. אוקיי, כמו שאתם רואים אני יכול לבחור פה כל מיני, בוא נגיד שאני עכשיו קיבלתי טקסט מהמשרד פרסום שלי בערבית, אין לי מושג מה הטקסט הזה אומר, אבל אני חייב למצוא פרזנטור מהיום להיום. אני יכול להשתמש בזה, בסדר? זה נחמד, באמת שימוש יצירתי. הנה כאן, כמו שאתם רואים, יש את עברי, יש את הילה. בואו נלך על משהו פינקי קצת, נזרום עם מילה ונעשה generate video. המצלמה שלך לאיבוד בדרך. רגע. חצי פנים, בסדר. אוקיי, אז בגדול המערכת אומרת לי, אם אתה רוצה להשתמש באבטר משלך, אין בעיה. תקנה עוד קרדיטים, פשוט כי הקרדיטים שקנית מקודם נגמרו לך. אז בוא נגיד שעשיתי את זה, בסדר? זה הבחור שלקחתי בפעם הקודמת. בוא נראה אם אני צריך, אז זהו, את הקרדיטים אני צריך בשביל היצירה. אז בוא נראה, אז ראיתם, הראיתי לכם את הדוגמה. בוא נראה לכם את הראיתי לכם את הדוגמה, בסדר? זה באמת כל הפרצופים האלה. Get ready because on this week's webinar we are going to talk about some cool AI tools that every content creator should. יש אנשים שעושים זה הרבה סרטוני וידאו, סרטוני הדרכה. Welcome to my podcast about digital. מגניב, נכון? יופי. אז תדעו שאפשר באמת לקחת את הכלי הזה ובאמת אפשר להשתמש בו, גם כדי לייצר בין, כמו שאמרתי, ברנד קרקטר. אתה יכול לשים שם תמונה שלך? את יכולה לשים פה תמונה שלך, בהחלט. אוי, זה גדול, זה נפלא, אפשר להשתמש בזה באמת בהרבה דרכים. יש כלים כאלה שמאפשרים להקליט את הסאונד שלי. בוא נגיד אני מקליט את עצמי, מקריא סיפור, בסדר? ובגלל שיש שם כל כך הרבה מילים וכל כך הרבה אינטונציות, הוא כבר יודע להשלים אחר כך את המשפט שלי בכל מיני, הוא יודע לספר סיפור שלם בקול שלי, אחר כך. אז ככל שאני מקליט יותר לכלים האלה, זה בעצם כלים השלמים, אז אני יכול להשתמש בכלים האלה אחר כך, באמת לשימוש שלי, סתם שתראו. גם פה יש לי אופציה להעלות את ה-My Own Voice, בסדר? Upload Voice Audio. בסדר? גיא. כן. קודם כל זה מטורף מה שאתה מראה בינתיים. המאגר של הקול שלך, שאתה מעלה אותו בדברים כאלה, זה נשמר אצלם בענן לשימוש של אחרים גם, זה שלך, איך זה עובד ברגע ששילמת? כמשהו זאת שאני הבעיה, קודם. זאת הבעיה, עוד באספקט מאוד מעניין ובעייתי בעולם החדשנות, הרבה פעמים אנחנו לא יודעים מה קורה עם המידע שלנו, גם במיידג'רני, תחשוב כמה תמונות של עצמם אנשים מעלים מרצון, תורמים אותם, למי? אנחנו לא יודעים. אף אחד לא באמת, כאילו, בא וחכה ועמד מי עומד מאחורי החברות האלה, אבל עדיין אנשים מזיינים אותם בכל כך הרבה מידע. אז השאלה שלך היא טובה, okay. אני אגיד לך את האמת. שמע, בסופו של דבר, רגע, זה מהבית. כן, רגע, זו הדרך חשובה מהבית. הכלבה רוצה לחזור לפה. הכלבה, מיקה, רוצה לבוא לשבת פה, זהו, סיימתי עם ההסבר, ואני חוזר לדבר האמיתי. אז לגבי הכל, כמו שאמרת, אנחנו לא יודעים לאן זה הולך,
בסדר? אם אתה חושש מזה, אז אני מציע לא להזין את הכלים האלה, אבל אוקיי. היא כמעט... לא, לא, לגיטימי, התשובה שלך ברורה. אני אשאיר רק עוד שאלה אחת פרקטית. כן. מן הסתם אתה מתאים לקהלי יעד, אז שאתה עושה דברים שהם יותר ריאליסטיים מהסמוראי החמוד הזה, אז יש לך את האתגר של הטיות אתניות, נכון? כלומר, כן. במיג'ון וכדברים, כאילו קראתי את זה קצת שיש כל מיני הטיות אתניות, בילדין שהוא הולך לשם, איך, איך פותרים את האירוע הזה? אתה צריך להכווין אותו מראש בצורה שאתה פונה אליו כדי לג'נרט את זה בהתאמה? כן. כל מילה שאתה רוצה, אגב, סתם, יצרתי, לקחתי את ה... חיפשתי סגנונות, בסדר? חיפשתי שיצרתי את אחד מהזוגות נעליים שיצרתי, אמרתי לו, תעשה פטרן מאורי על הנעליים. אחת התגובות שבאמת נגעו לי ללב באחד מהפוסטים שעלה בעולם עם הנעליים, זה the first Nike Metcon design with Maori pattern. מישהי כתבה לאבא שלה, תיגה את אבא שלה, שיראה, היא התרגשה שיש עיצוב מאורי לנעלי נייק. אז אפשר לקחת את זה למקום אתני, כמובן גם בדמויות, בסדר? ואפשר לייצר באמת כל דמות שאתה רוצה. אגב, הדבר הבאמת באמת מטורף שאני הולך להראות לכם בסוף, זה שאני יכול לאמן מודל של איזה בן אדם שאני רוצה. אני יכול לקחת דמויות, באמת, איזה דמות שאני רוצה, ולבנות למודל, ואחר כך לשים אותה בפוזיציות מאוד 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 בעייתיות. אפשר לדבר הרבה על המוסריות של הדבר הזה, אפשר לדבר הרבה על איך אפשר לקחת את זה למקומות שליליים, אפשר לדבר הרבה על איך אפשר לקחת את זה למקומות חיוביים, אבל עובדה שזה פה. זאת העובדה. לאן כל אחד לוקח את זה? זה כבר שלא. טוב, בואו נחזור למצגת. אז כמו שראיתם, DID באמת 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 כלי נפלא, הוא אחד מיני רבים. יש היום כלי וידאו שמאפשרים לכם לייצר וידאו בפרסונליזציה ללקוחות שלכם. אתם עושים רשימה, אתם עושים וידאו, למשל, יואב, ראיתי שלא השלמת את העסקה, תחזור עכשיו לאתר, אני נותן לך 10% עליי מהבוס. קיבלתי אישור, אתה מקבל. ככה וידאו עם השם של הבן אדם, בסדר? אני צריך להזין את המערכת, אני לא מקליט את כל הוידאו האלה, אני לא מקליט את כל מה שאמרתי עכשיו, אני מקליט רק את I. ראיתי שיצאת מהאתר, בוא תחזור עכשיו, אני נותן לך 10%, דיברתי עם הבוס שלי וזה בסדר. אוקיי, זה הלינק לחזרה. קיבלתם מיילים כאלה של נטישת עגלה. אז מערכות שממש בונות וידאו, בסדר? וידאו עם פרסונליזציה, אני צריך להקליט את הוידאו שאני רוצה, ורשימה של שמות. 100 שמות, 200 שמות, בסדר? ואז המערכת יודעת, למשל, אם מישהו השאיר לי טופס, בטופס, השם שלו, הפרסט נאם שלו, כמובן זה צריך לייצר אינטגרציה, אבל אם הפרסט נאם שלו יואב, המערכת יודעת ללכת לאקסל, לשלוף את השם יואב, לשלוח אליו וידאו עם השם יואב, בפרסונליזציה. זה מטורף. גם לנטישות עגלה, גם למיילינג, בסדר? מודעות. רצינו לעשות את זה עכשיו, רצינו לעשות קמפיין כזה עכשיו ליום פתוח. של הקריאה האקדמית אונו, לא הספקנו, כי זה באמת, אין לי זמן, זה הרבה ניסוי, אבל זה באמת מעניין, ואפשר לקחת את זה להרבה מאוד מקומות מעניינים, בטח ובטח בעולמות המרקטינג, אבל לא רק. זהו, שאלות? יש לי שאני ממשיך? אני ברור מדי. זה טוב. יופי. אז בואו נמשיך. אז בגדול, כמו שאתם רואים, שמתי לכם פה דוגמה, בסדר, דיפפייקים, פרצופים, דיבורים, אתם גם רואים את זה צץ מדי פעם, אני באמת יכול להגיד לכם שככל שאנחנו נכנסים ליוטיוב, אנחנו רואים עוד ועוד גורמים שאנחנו לא יודעים מי עומד מאחוריהם, מפיצים כל מיני סרטונים של מידע, אני יכול לראות בעצם ש... אני יכול לראות ששימוש בכלי בינה מלאכותית אתם רואים את הקליפ הזה?
הקליפ הזה של רועי כפרי נוצר על ידי בינה מלאכותית ב-100%. בסדר? הבינה מלאכותית שיצרה את הדבר הספציפי הזה, זה next level, מהדברים שאנשים משתמשים בהם היום. אנשים היום בעיקר משתמשים ב-Mid Journey, DALL-E, DreamBoost, כל מיני כלים שהם טובים, רובם מבוססים על סטייבל, כמו שאמרתי בתחילת ההרצאה, וכמו שאתם רואים, באמת לקחו את זה למקום של גרפיקה. אגב, אם אתם סקרנים, זה הממשק של סטייבל, והקליפ של רועי כפרי נוצר בטאב הזה, ב-D-Forum, בסדר? D-Forum זה בעצם כלי שמייצר וידאו, כמו שאתם רואים, יש פה מיליון הגדרות טכניות, זה איזשהו פרומפט, פרומפט שאני מכניס לוידאו, בתחילת הפרומפט אני ממש שם זוויות, אני רוצה לגלות לכם סוד, איך אתם יכולים להיות ברמה הזאת תוך יום יומיים, יש פה מערכת נפלאה של חבר'ה ישראלים, שלא עשיתי איתם שטאפ לצערי לפני המפגש הזה, אחרת הייתי דואג לכם להנחה, אבל אולי אני יודע עשה את זה. יש פה מערכת בשם אסטריה, שהיא מבוססת על סטייבל, בסדר? היא ממש פשוט ממשק ידידותי. כדי להשתמש בסטייבל דיפיוז'ן, אני צריך להתקין במחשב שלי איזושהי מערכת ולהריץ את זה אחר כך דרך סקריט, קצת מסובך, לא ידידותי למשתמש, אז בעצם אסטריה עושה את כל זה בממשק פרונט-אנד נעים וכיפי, ואני יכול לייצר פה וידאוים, אני יכול לייצר פה תמונות, כמו שאתם רואים זה מאוד מאוד דומה לי, בסדר? זה אני בתור שחקן כדורגל עם חתול ביד, זה אני עם שריר מוזר, אבל זה בהחלט בינה מלאכותית, זה אני, הייתי משחק בסרט 300 או משהו כזה, אקשן פיגר, זה ממש מגניב בעיניי, אפשר לקחת את זה באמת להרבה הרבה כיוונים. מה שקרה פה, אימנתי מודל, בסדר? אם שמעתם את המושג הזה עד היום בעולמות ה-AI, לאמן מודל, זה בעצם לקחת כמות גדולה של תמונות שלכם בכל מיני זוויות, וללמד את הבינה מלאכותית מהמקום שבו היא נמצאת, מנקודה מסוימת, להכיר גם אתכם. בניגוד למה שאתם חושבים, הבינה מלאכותית לא משתפרת כל הזמן ולומדת, אלא לעשות גרסאות כל פעם. אז בעצם עד שלא תצא גרסה חדשה, הגרסה שלי עם המודל שלי, היא הגרסה העדכנית ביותר שקיימת. ברגע שתצא גרסה חדשה, אני אצטרך ללמד את הגרסה החדשה, את המודל שלי, ואז אני אוכל להשתמש בו. לשאלתך, אירן, עניתי על זה ממש ארוך, אבל אפשר ללמד גם מודלים, אפשר ללמד את המערכת, פרצופים, מה שאומר שאני יכול לייצר לאנשים בעיות, אני יכול לקחת את זה ולקדם את זה למקום של הזדמנויות. אני יכול להשתמש בזה לצרכים שיווקיים, בסדר? למשל, זה הרכב שלי, לימדתי את הבינה מלאכותית איך להכיר אותו בשביל לעשות אותו בכל מיני ורסיות, ואז אני נותן לו פרומפטים, והוא עושה לי. אוקיי? אז אפשר באמת לקחת את זה לכל מיני כיוונים, כמובן שתלוי מה הצורך שלי, תלוי כמה זה איכותי, אם זה באמת יכול לשרת אותי, אבל בוא נגיד שבשביל לחלום, החלומות נהיו הרבה יותר ויזואליים. וזה בעיניי מה שבעיקר מדהים בטכנולוגיה הזאת. קל להגיד שזה מאוד מרשים שמספר המשתתפים נשאר בעינו, זה אומר שהנושא הזה באמת מעניין והוא מעניין גם אותי. אני גם חייב להגיד שאני נותן לכם את זה as is, אני מדבר איתכם כמו שאתם רואים, בלי תכנון עכשיו או איזושהי, כן בניתי מצגת, אבל אני באמת חושב שזה הרבה יותר מעניין כשאנחנו פשוט נוגעים בדברים האלה. לפני איזה חודש היה מקרה, לפני חודש וחצי בערך היה מקרה מאוד מאוד מעניין. אפליקציה בשם לנסה השתלטה על הפיד של כולנו, כולם יצרו לעצמם את האבטרים הראשונים, מצוירים כאלה, בואו נראה אם יש לי את זה פה. הנה, זה נוצר באפליקציה, בסדר? זה נוצר באפליקציה של לנסה, כמו שאתם רואים, סוג של ציור כזה, איזשהו שרבוט על הציור שלי, אבל לא הכנסתי תמונה כזאת, אז זה בוודאות, כאילו כן, נוצר על ידי בינה מלאכותית. אלו תמונות שנתתי למודל שילמד אותי, בסדר? כל מיני זוויות שלי,
כדי באמת שידע ויכיר אותי. כמובן נתתי לו עוד תמונות, אבל אלו הזוויות הבולטות. אז אני רוצה לספר לכם שנייה על המקרה של לנסה. לנסה זו אחת מהאפליקציות המובילות בתחום ה-AI, מייצרת תמונות, ובאמת פרצה בסערה. פתאום כל הנושא הזה של פינה מלאכותית נהיה חם בעולם, כולם מורידו את האפליקציה הזאת. אירן, לשאלתך, אף לא יודע גם של מי האפליקציה, תחשוב כמה דאטה הם קיבלו בזמן כל כך קצר, ארגזים של דאטה, כאילו זה כמו לזכות בלוטו, פשוט שינו את המודל הכלכלי שלהם באיזה יום, הם הכריחו אנשים לשלם $20 בשביל לקבל 20 תמונות שלהם, שזה מטורף, זה מטורף בעיניי, זו אפליקציה שיושבה באפסטור במשך שנתיים, בלי שאף אחד בכלל הוריד אותה, וביום אחד היא פשוט זכתה בלוטו, בגלל ההתפוצצות של נושא מסוים, ובגלל שהיא זאת שזוהתה כזאת שעושה פורטרטים הכי טוב. אז אם בא לכם לעשות פורטרטים שלכם, לא בא לכם טכנולוגי מדי ובא לכם לשלם כמה שקלים, לנסה היא באמת אופציה נפלאה. מה שמדהים בעיניי, כמו שאמרתי לכם, זה שהיא שכבה בחנות אפליקציה במשך שנתיים לפני שנגעו בה, ופשוט התפוצצה ביום. זה בערך כמו כל עולם הבינה מלאכותית. עולם הבינה מלאכותית הוא לא חדש, הוא מאוד מאוד ישן, גם כשאנחנו למדנו על בינה מלאכותית במסגרת התואר השני שלנו, כל המושגים האלה, מושגים שמאוד מאוד חוזרים על עצמם, כשאתה מנסה להבין וללמוד את העולם הזה, אם זה seeds, אם זה data sets, אוקיי, כל הדברים האלה, באמת באמת חלק בלתי נפרד מהעולם הזה. אז עוד ככה לפני שנסיים, כי באמת זה המון המון מידע ליום אחד, אני רוצה לעשות לכם סדר לפחות במחוללי תמונות, במפגשים הבאים, גם שאני קיים בפרופיל האישי שלי, וגם אולי במסגרת אונוטוק נדבר על דברים נוספים. כמובן אם אתם רוצים לעשות מפגש בקרוב, דברו איתי, בסדר, אני אשמח לקדם את זה, אני אשמח לתת במה לכולם, לא כל שבוע, ויהיה פעם בשבועיים או שלושה, לתת אוויר בין המפגשים, ובאמת לתת לאנשים להתכונן ולחכות, ונעשות את זה באמת בצורה, לא שחד וחלילה יש לי ביקורת, אני חושב שזה היה נפלא עד עכשיו, אני חושב שזו תקופה מאוד עמוסה לכולם, ולא הייתי רוצה לייצר מצב שבו אנשים לא יכולים להשתתף במפגש כזה או אחר, או צריכים לבחור. זהו. אז חוזר לנושא שעליו דיברנו, בסדר? מידג'רני, המערכת שראינו, בסדר? מבוססת דיסקורד. איפה היא? מבוססת דיסקורד, מאפשרת לי בעצם להתנסות בהרבה דברים מעניינים. היום הייתי איך השתמשתי בה היום? ניתן לכם דוגמה יפה. זה איזשהו אתר שבניתי בעבר, לפני שנתיים, והייתי צריך לשפץ אותו, וחיפשתי איזשהו פטרן, רגע, נעשה עריכה, חיפשתי איזשהו פטרן לחלק העליון, פטרן שמזוהה עם ספורט, אני לא צריך משהו סופר ברור, אני צריך משהו, אפילו שלא יראו אותו, זה לא מעניין אותי, אבל משהו שאני אוכל לשים מאחורה. אז טוב, אני רואה שזה לא התעדכן, אז אני אראה לכם את הפטרן ששמתי. אגב, אלו מודעות, רגע, אלו מודעות שבאמת היו בשימוש לחלבון, בסדר? הפרומפט היה X, rising from white dust, super realistic photo, בסדר? זה היה הפרומפט, פשוט מאוד, וכל פעם השם ב-X השתנה, פעם wolf, shark, bee, kangaroo, ליון, גורילה, בסדר? ואז נוצר לי ממש קו שלם של מודעות על בסיס אותו דבר. הייתי רק צריך להחליף את הרקע, בום, ויש לי יופי של סט מודעות של באמת מעצב ברמה מאוד מאוד גבוהה, סביר להניח זה עולה לי כמה מאות שקלים, בסדר? עשה לי, ויש לי את זה פה. חבר ביקש ממני, תשמע, תעשה לנו, אנחנו באמת מגיעים לכל מקום, תעשה לי איזה ציור, לא השקעתי בעיצוב, לא לכעוס עליי, אבל יותר התלהבתי לקחת את הרכב שלו, את המרצדס ספרינטר, ולשים אותו במקום אקזוטי, מאשר להשקיע בעיצוב, וגם הוא לא חיפש משהו מורכב מדי, אז זה עבד. הנה, אגב,
אלו התמונות מקור של הקמפיין שראיתם של החלבון. זאת לקוחה שלי, שעשיתי לה מאמנת כושר. זאתי, כן, זה קצת יצא לא דומה לה, אבל כן מזכיר. אלו מודעות, כמו שאמרתי לכם, שאלמנטים מרכזיים ששומשו במודעות ליום הפתוח האחרון, שימו לב, כאילו, לייצר את זה, למצוא את זה באימג' סטוק, כמו שאטר סטוק או משהו כזה, או פרי פיק, או להרכיב את זה, זה כאב ראש. וזה פשוט חולה לי, זה חולה לי מספיק וריאציות שאני אוכל לבחור מהם, בסדר? זאת הכנות. גם אם זה לא בדיוק כמו שרציתי, יש לי פה מספיק וריאציות לבחור מהם. העירו לי שאי אפשר לעשות טקסט ב-Midjourney, אז תדעו שאפשר, איך עושים את זה. שוב, יש מלא מדריכים טכניים ביוטיוב, פשוט מאוד, אבל תדעו שאפשר וזה עובד. פה למשל, לקחתי את המילה grow, ושיחקתי איתה בתמונה, אם היה לי מותג בשם grow, זה היה מאוד נחמד. הייתי ממש יכול להשתמש בזה. רציתי להראות לכם משהו ספציפי. הפטרן של היום. אז כמו שאמרתי, היום הייתי צריך פטרן שמתקשר בעצם לספורט. אז לקחתי את הפטרן הזה. אוקיי? זה יצא לי פטרן נחמד, עשה את העבודה, רשמתי לו a black and white pattern, a black and white fitness pattern, בסדר? וקיבלתי את זה, השתמשתי בזה, מבחינתי זה היה נפלא. אגב, אני לא מדבר איתכם על המובן מאליו, היום כשאני בונה אתר, אני כבר לא שם טקסט לורם איפסום, שזה הטקסט הגנרי הכי מוכר שיש, אני כבר הולך לצ'אט GPT ואני אומר לו, give me a good headline for services section about digital marketing. בסדר? פאק, נותן לי 10 כותרות, אני לוקח מה שנראה לי רלוונטי, שלום על ישראל, אני לא סתם לורם איפסום. אני חושב שמאז שהתחלתי לעשות את זה, הרבה פעמים הלקוח מאמץ חלק מאוד מאוד גדול מהדברים שאני מציע, למרות שזה סתם דוגמה. בסדר? מאוד מאוד מעניין איך תהליכי העבודה השתנו. לפני סיום, אני רוצה לראות לכם עוד משהו. I've used all my credits. My credits will refill on 15 בפברואר. אז נגמרו לי הקרדיטס בדלי, וזה לא נורא, בסדר? כמו שאתם רואים, שיחקתי איתו באמת לא מעט. זה לדוגמה, שולחן של איקאה. אני הלכתי לאתר של איקאה, שרבתי, לקחתי בעצם את ה... אני רוצה להראות לכם את זה, אני אראה לכם ממש כמה דברים קטנים, ונסיים את המפגש להיום. אגב, אם זה לא מתאים, מהיר מדי זה, עצרו אותי, תגידו לי. אני רוצה להראות לכם משהו מגניב. יפה. שימו לב, אתם רואים את הספה הזאת? בואו נלך על זאת, על האפורה. אמא שלי קנתה כזאת, בסדר? אני סקרן לראות איך אני יכול לשלב אותה עם דברים אחרים. אז בואו נראה מה קורה פה, בסדר? אני לא יודע איזה סוג קובץ זה, באתר של איקאה זה לא PNG. רגע, בואו נראה איזה סוג קובץ זה, ונמיר אותו רגע. ואם לא, אני אראה לכם את זה פשוט בטלפון. AVIF. מה שאני עושה, סתם, אני אומר לכם סוג מקצועי שלי, do PNG, רושם את הסוג של הקובץ, לוקח על זה קונברטר, כשזה קורה לי, מושך אליו את התמונה, עושה קונברט ל-PNG, ויש לי את השפה ב-PNG. בסדר, לא הכנסתי את זה לשום תוכנה, לא עשיתי שום דבר, פשוט אמרתי את הקובץ. עכשיו אני לוקח את הקובץ, אני רוצה רק את השפה. בום, הורדתי את השפה, שומר אותה, אגב, בטלפון זה שנייה וחצי, אני לא צריך לעשות את האמרות האלה, אני תכף נראה אם אני יכול לחבר את הטלפון, אני אראה לכם. יופי, יש לי את הספה, מדהים, גורר אותה ל-Midjourney, ועושה Enter. רגע, לא פרומפט, אני רוצה את הספה. גורר, Enter, Processing, יופי, הצלחתי, מכה שימני,
עתק כתובת תמונה, ככה מידג'רני יודע להתייחס לתמונות שלי. ועכשיו אומנות הפרומפט. קודם כל, תתייחס לתמונה ששמתי. In a modern living room designed by IKEA. שימו לב, אגב גיליתי את זה, וזה באמת, זה באמת הרשים אותי, זה היה מרגש, אני באמת חושב שהעולם הזה של בינה מלאכותית הוא סופר ישים בעולמות האלה של עיצוב מוצר, של דיזיין, ארכיטקצ'ר דיזיין. אני אומר לחברה שלי, היא לומדת עכשיו, היא סיימה אדריכלות והיא עושה סטאז'. אמרתי לה, תקשיבי, את חייבת, הבידול העיקרי שלך חייב להיות להכניס את הכלים האלה ליום-יום שלך. זוכרים את הספה שלנו? ספה אפורה של איקאה, שימו לב איך היא נראית במרחב. מדהים, מדהים, מדהים. אגב, אם אני הולך לאתר של איקאה, אין תמונה דומה לזה. בסדר? מה שאומר... שאגב תיאגתי את איקאה לא פעם, כי זה ממש מגניב. אני יכול לקחת את המוצר, ואני ממש יכול לייצר עוד סביבות שבהם אני מציג את המוצר, ואם אהבתי משהו אני יכול להגדיל, או אני יכול לקבל רעיונות לעיצוב סביב מוצר, אם אני תקוע עם מוצר בבית או ממש רוצה אותו, אני יכול לקבל רעיון הפוך, בסדר? יכול להיות שזה עובד טוב גם במצב שבו אני רוצה להציב את הספה בחדר, בסדר? אני יכול לעשות בלנד, בלנד זה שילוב של שתי תמונות, אבל פחות הגעתי למשחק הזה. טוב, עוד ככה, אז זה רציתי להראות לכם, שגם אפשר להתייחס לתמונות, גם אפשר לקחת תמונות יצירתיות, עוד שימוש יצירתי, ראיתי לכם את דלי, בדלי, מה שטוב זה שאם יצא לי תמונה לא טובה, בסדר? למשל, יצא לי, אשכרה, מה זה? אני כתבתי פה אונו, מעניין. למשל פה, בסדר? לקחתי את התמונה הזאת, התמונה הזאת היא, כמו שאתם רואים, היה פה איזשהו קשקוש שיצא לי ב... אתם לא רואים כי המסך שלי כנראה ממש קטן, אבל פה בתמונה המקורית יצא לי איזשהו קשקוש, ובעצם הלכתי לדלי, יש כלי מדהים שנקרא... אדיטור, אני יכול להעלות תמונה, ואז הוא שואל אותי אם אתה רוצה לערוך את התמונה או לעשות פרומפט על התמונה הזאת. אז אמרתי לו, הכנסתי את זה לאדיטור, אמרתי לו, תמחק לי פה ותשלים לי, וזה פשוט עשה את זה. אני רוצה להראות לכם את התמונה המקורית, שתבינו, זאת התמונה המקורית. בסדר, אתם רואים, יש פה איזה קשקוש טקסטואלי שהרסתי את התמונה, לא נכנסה לפוטושופ, לא נכנסה לשום מקום, נכנסה לדלי, סימנתי באינפיינטינג. מה אני רוצה להעיף, ושלום על ישראל, יש לי תמונה שבה אני יכול להשתמש. שימו לב, דלי עושה ווטרמרק קטן למטה, הוא בחשבון. אפשר להעיף אותו. לא עם דלי עדה. עוד דבר מאוד מאוד מעניין. אגב, גם לגבי וידאו יש באמת כל מיני כלים נפלאים, למשל runaway, אוסף של כל מיני כלים שקשורים לוידאו, אפשר להעלים אובייקטים מוידאו, להוסיף אובייקטים לוידאו, באמת לעשות בו ממש דברים באמת משוגעים. ה-AI משפיע באמת בצורה מאוד מאוד משמעותית על עולם התוכן, הולך להשפיע בשנה הזאת, וזה ככה ממש ממש נפלא. עוד ככה שתי דברים אחרונים, אני חוזר לאסטריה, בסדר? אסטריה, סטארט-אפ ישראלי מבוסס Stable Diffusion, ממשק מאוד מאוד נעים ונוח כדי לעשות, כדי לאמן מודל, בסדר? לאמן את המודל שלי. ולחלפין, עכשיו הוא מאפשר לי גם לייצר גם תמונות, ואתם זוכרים את הוידאו של רועי כפרי? שימו לב. למה הוא לא מופיע לי פה? יואו, הורדתי אותו. שנייה. הנה, שימו לב, את זה יצרתי עם אסטריה, בסדר? שאלו אותי לא מעט אנשים,
אז את הדבר הנפלא הזה, אותי בתור תומאס שלבי, שוטה בבר אנגלי, יצרתי עם סטריה, סטריה כמובן יכולתי לייצר את זה באותה מידה בסטייבל דיפיוז'ן עכשיו, עוד לא היה לי סטייבל דיפיוז'ן, לא שלטתי בו כמו שצריך באותה תקופה, אז בעצם יכולתי להשתמש בכלי הזה, כמו שאתם רואים, מייצר לי דברים נפלאים, בחלק הראשון של הפרומט אני פשוט שם לו זוויות, שם לו כל, בעצם סוג של נוסחה מתמטית שאומרת לו מאיפה להסתכל, איך המצלמה זזה, איך זה, כמובן שגם לזה יש פרומט ג'נרייטורים, ולא כל דבר צריך לעשות ידני, אבל באמת תוצאות סך הכל קצת אפילפסיה בעיניים, אבל באמת נחמדות, זה מעניין, בסדר? זה מעניין, עד שזה לא יעבור ועד שזה לא ישעמם זה מעניין, עד שלא נראה את זה בכל עבר זה מעניין, בסדר? ממש ממש נחמד, היה לי פה אחד מאוד מאוד מעניין, שבו אני מראה את כל תהליך מהרגע שאני ילד ועד שאני מת בעצם, כל תהליך החיים, זו תמונה ששמתי גם, זו תמונה שיצר סטייבל, וכן הלאה וכמובן. אגב, אני רוצה להראות לכם, הייתה לי פגישה עם שתי יוצרות שהן מהירות, וזה היה דיון מאוד מעניין, נסיים עם זה, והיה דיון מאוד מאוד מעניין, היא אמרה לי, תשמע, אני לא מאמינה, אני כאילו, כל החיים שלי מבוססים על ציור, אני יוצרת תוכן, אני עושה את זה, והבינה מלאכותית באה, ומוחקת לי הכל בשנייה, אני אומר לה, למה אני מוחקת? את הדמות יצרת, נכון? את הוויז'ן יש לך. עכשיו כל מה שנשאר לך זה לדמיין, לקחתי את הדמויות שלה, זרקתי אותם לבינה מלאכותית, ויצרתי לה, מלא ורסיות של הדמות שלה באופנים שונים, בזמן מאוד מאוד קצר. אז גם בתור יוצרת היא יכלה לראות את הדמות שלה בכל מיני וריאציות, ובעצם בסופו של דבר השיחה נגמרה בזה שהיא תאמץ את הכלים האלה, היא תבדוק איך היא יכולה לאמץ את הכלים האלה. מי שחשב שזה מאיים על איזשהו מקצוע או בא להחליף אותו, אז כמו כל טכנולוגיה החדשה שיוצאת, כמובן שיהיו שינויים. אבל אני לא חושב שזה בא לאיים על מישהו, אני חושב שזה בא לחזק את כולנו. השאלה היא איך נבחר להשתמש בזה, השאלה היא איך ניגש לזה, והשאלה היא כמה מהר וכמה נרצה לאמץ טכנולוגיות. וזה כבר עוד פעם, זה מאוד אינדיבידואלי. זה הפחדים, החששות שלנו, החסמים שלנו שאנחנו ניגשים לכלי טכנולוגי. וזהו. ונראה לי שאני אשאיר לנו קצת זמן לשאלות, ואני אחתוך פה, כי באמת זה עולם ענק, ויש לי עוד הרבה מה להגיד לכם, ויש לי עוד מלא דוגמאות להראות לכם, זאת פרסומת לדורקס, בסדר? No nightmares with דורקס. היי. כן. אני חייב עוד רגע לנטוש, אז אני נטל את הבמה, קודם כל אגיד לך ממש תודה רבה על ה... שיעור המאלף הזה של הכלים האלה והחשיפה שלי לעולם הזה ששמעתי עליו הרבה, אבל לא בצורה כזאת מעשית ומרתקת. תודה. אני אנסה רגע לראות שאני, מה שקרה, צריך לסכם רגע את מה שאני למדתי פה, אולי זה גם יסייע לאחרים, אבל גם לחוות לך. קודם כל גיליתי שיש מלא מלא כלים, ומה שצריך באמת זה למצוא את הכלי שהכי נוח, מתאים, וכנראה גם משתלם. כי כל כלי מתמחה בנושאים שלו, ואני צריך לראות מה שאני מתחבר עליו הכי הרבה, נכון. וגם מה שהכי משתלם, ולזכור כל הזמן שזה שוק בהתאבות, ולכן להתחייב רק למינימום שאני צריך ולא יותר מזה, נכון. גם כלכלית וגם בכלל. יש מאגר של כלים ענניים משלימים שאפשר להשתמש בהם, מהסרת רקע, דרך המראה של הקבצים והכל, זה צריך להיות חלק של תהליך שלם של עבודה עננית, שאני יכול להתקדם איתו ולכוון אליו. נכון. אני יכול להשתמש בזה באלף כלים בראייה שלי כמייצר בעולם שלנו, של, של שיווק, של מוצר, מסטורי בורד, דרך הדמיה ללקוחות, דרך מציע כלים להכוונת בעלי מקצוע, להגיד להם, זה רעיון שחשבתי, קח את זה מכאן, כל מיני דרכים שיכול לי להתניע לי את התהליך, או לעזור לי לייצר בסיס. חד משמעית. ואני חייב להיות כל הזמן במודעות לנושא של זכויות היוצרים, כדי שאני אזהר שם, אבל גם לדעת שכל מה שאני מעלה לכלים האלה, אם זה מידע אישי שלי, או מידע שאני יצרתי ושל הלקוחות, ואני משתמש בו, מרגע שהעלתי אותו לכלי, אני כבר לא יודע מה קרה איתו, אז שים את זה תמיד במודעות שלי, כי יכול להיות שאני חושף סודות מקצועיים שלי, או משחרר דברים לעולם,
שלא ידעתי שאני עושה את זה ברגע שאני שם את זה שם. בוא נגיד שלא... זה מחויבות שלי כלפי הלקוח. לא הייתי עושה טייק אוף על נשק חדש לצהל. כן, את זה אני אנסה להשאיר אצלנו. גיא, אתה אלוף כמו תמיד, געגועים רבים לכולם, בכיף לראות אתכם. תודה רבה, סיכמת, שפו, באמת, סיכמת את זה, באמת מדהים, לא יכולתי, אם הייתי כותב מאמר איך לסכם את הכל פה בדקה, לא חושב שהייתי יכול לעשות את זה יותר טוב ממה שעשית. אני בטוח שצ'אט GPT עושה את זה יותר טוב ממני. תודה רבה רבה. צ'אט GPT פשוט מחרטט בביטחון, אתה גם צודק, זה ההפתר. יאללה איש, תודה. יאללה, ביי, ליטור. יש לאנשים שאלות נוספות, או משהו אפילו, אגב, זה יכול להיות קונקרטי לעיסוק שלכם, יש לנו 12 דקות, בוא נעשה אותם פרקטיות, בוא נדבר על הבריף שלכם, בוא נדבר על צורך שלכם, בוא נדבר על הדבר הראשון שהייתם רוצים לנסות. יש לי שאלה. היי. לגבי קצת ספר מותג, לצורך העניין, אני מנהלת שיווק ודיגיטל בטורנדו, וכאילו זה זרק אותי לכל מיני כיוונים, בגלל הזכויות יוצרים, זה לא דברים שאני אנסה להשתמש כרגע לפחות בדברים עם הפרזנטורית, או יותר מדי עם מוצרים, בטח לא דברים חדשים, אבל כן אולי לנסות דברים לסושיאל, או לאתר, או דברים לשימוש כללי שאפשר לעשות דברים מגניבים. השאלה איך זה יודע לעבוד עם... אני מקשיב לך. עם ספר מותג, עם צבעים, עם פונטים ספציפיים. שימי לב. קודם כל, שכחי מהמושג ספר מותג, אין פונטים, פונטים את מוסיפה אחרי. בסדר, את מייצרת את האלמנט המרכזי בכלי הבינה המרכזית, ואז את מוסיפה את הברנד אסץ שלך, זה יכול להיות הפונט שלך, צבעוניות כן אפשר לשלב פה, בסדר? למשל, lime green and white back. ראונד. כמובן שזה צריך לשחק עם זה, בסדר? יכול להיות שבטח ובטח שלא תקבלי באופציה הראשונה משהו שהוא יהיה טוב, יכול להיות שכן, בסדר? אבל צריך לשחק עם זה, אבל סתם אני אומר, בוא נגיד שכשאני מנהל סושיה לדוגמה, יש לי הרבה מקומות, יש לי הרבה ערך שאני צריך למלא בחיים של הצרכן. ומור לדוגמה, קל מאוד לעשות עם הכלים האלה, בסדר? אני יכול לקחת, רגע, בוא ניקח most famous, אני עושה איתכם בדיוק לתהליך שאני positioner brand, בסדר? בוא נלך על LG air conditioner, white LG air modern LG air conditioner. בואו נתחיל שנייה בלהקל על, אגב את רואה שהוא כן שמע, הוא נתן לי את הצבעים שרציתי? כן, מדהים בעיניי. זה שלונו הצבעים? כן, סתם, זה פשוט לאים גרין, כאילו הייתי צריך לעשות להם הודעות, אז מה עשיתי? אגב, אי אפשר להשתמש ב-CMYK. CMYK זה בעצם הקוד צבע בעיצוב הגרפי, למי שלא יודע, שאני דוגם צבע, בסדר? זה הקוד צבע הספציפי במחשב. ככה אני יודע להגיד לפוטושופ, תשתמש בצבע הזה, או לאתרים, או כן. אי אפשר להשתמש פה, אני צריך להיות ורבלי, ולכן הלכתי וחיפשתי green types, סוגים של ירוק, בסדר? חיפשתי את הירוק שהכי דומה לירוק אונו, וראיתי שנמכה line green, בסדר? אז התחלתי להשתמש בו, וזה עבד, בסדר? זה מייצר לי את הצבעוניות של אונו. עכשיו אני יכול להכניס פה מה שאני רוצה, אני יכול לכתוב פה טקסט על עיצוב מוצר, או בוא לשווק את המוצר, בוא ללמוד איך משווקים את המוצר הזה, בסדר? ולעשות פה בריף. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על אם אנחנו מדברים על הנושא שלך, אז עוד פעם, במקרה שלך, קודם כל אני יכול לקחת, בגלל שאת טורנדו, בוא נראה מזגן טורנדו, אני יכול לגשת לזה בכמה אופנים. יכול להיות שזה יעבוד, יכול להיות שזה לא יעבוד. אבל בוא נראה, זה המסגן,
נגיד, וזה קודם כל, אני אחפש את הגודל הכי גדול, בשביל שהתמונה תהיה כמה שיותר איכותית, יש לי פה גודל מספיק גדול, שומר את התמונה, אני מגלה לכם את כל הסודות של היום, היום באתי, נטול מסתפס. לקחתי את התמונה, זרקתי אותה פה, קיבלתי רק מזגן. או לחזרה למיד ג'רני, קודם כל כבר יש לי פה עיצובים מודרניים של מזגנים. בסדר? כמובן שזה לא דומה למוצר שלי, אבל בואו נראה מה קורה כשאני שם. מג'ן, עתק טוב התמונה. אגב, יכול להיות שזה לא יהיה טוב, ורוב הסיכויים שזה לא יהיה טוב במיד ג'רני. בסדר? אבל אני כן יכול לאמן את המודל, לקחת 20 תמונות של המזגן הספציפי באלף ואחת וריאציות, ולאמן מודל בסטייבל, בסדר? ואז אחר כך לעשות עליו, זה אומן על המודל שלי. רואה, UKG Man זה השם של המודל שלי, זה שם שאני נתתי, הייתי צריך להגדיר, as Iron Man from Marvel, as Superman. נגיד לו שיעשה אותי בתור סופרמן בינתיים. זה עובד על על המחשב שלי, זה לוקל, בסדר? ממש אתם רואים פה את הסקריפט קרץ, זה הבינה על המחשב שלי. חוזר למזגן. לקחנו את המזגן. As a white air and be pioneer. In a in a living room. בוא נראה מה יצא. יכול להיות שיצא טוב, יכול להיות שלא יצא טוב, יכול להיות שאני אצטרך לעשות רענון כמה פעמים, בסדר? אבל קודם כל, הכי כיף זה לשחק. כאילו זה הכי כיף בכלים האלה, באמת, באופן חד משמעי. בוא נראה מה יצא לנו. אוקיי, אוקיי. אוקיי. רק שנייה. אוקיי. יפה. פה אני כבר מקבל אופציות שמתחילות להזכיר. בסדר? אגב, אם אני מעצב לכם, מה שאני יכול לעשות, סתם, כאילו אם אתם קצרים, סתם אני אומר, כן, כמובן שאתם יכולים לעשות את זה לבד, אבל אני יכול לקבל רעיונות רק מהמשחק הזה, כבר רעיונות של הצבה, של מוצר, או אם זה פרסום, בסדר? או פרינט, אני יכול לקבל באמת מלא רעיונות מהדבר הזה, אני יכול לייצר, בסדר? אני יכול לעבוד, אתם מכירים את הפוסטים האלה בסושיאל בראשון לאפריל, שתמיד ממציאים איזה מוצר בפוטושופ כולם, ואז אומרים, אחד באפריל, אפשר, בדיוק, אז אפשר לשחק עם זה גם בכיוון כזה, כמובן שכמו שאת רואה, הנה, וואו, מדהים, תראי, זה לא המזגן שלך, כן, אבל אני אראה לך משהו ממש ממש מגניב, הוא בעצם לא עשה וריאציות על התמונה. הוא לא עשה, אבל הוא עשה... כאילו להשראה. בדיוק, אבל גם בלבלתי אותו. בואו נראה. אם אני אעשה... בואו נראה. וודן. בואו נראה איך זה נראה כשהורדתי את המילה air conditioner מהפרומפט. אוקיי. קודם כל, אני סתם משחק, כן? ריץ. לא יודע איך זה יראה, אבל... אתה עושה פוסטים בקנבה אגב? לא, לא, אני עובד עם פרשו. אני אוהב את ההנפשה שלהם. לפעמים, אני אוהב להראות פה דברים, כי אז זה סופר ידידותי לאנשים שלא עובדים עם פוטושופ.
טוב, תשמעי, יפה ולא, זה צריך עוד קצת פיינטיון, כיוון זה כן. אני יכול לקחת את זה באמת להרבה כיוונים, יכול להיות שהמזגן כרגע לא פרופורציונלי, אגב, אני יכול להעיף גם את המזגן הזה בפוטושופ, ממש בשנייה, ועדיין יש לי פה סין שאני יכול להשתמש בו, יכול להיות שאני אקח דקור בכלל אחר לגמרי, אבל אמיתי, יש לי פה סידור של חדר בלי זכויות יוצרים, שאני יכול להשתמש בו, וסך הכל, אני חושב שזה כן מדגיש את המוצר, את יותר מכירה את הדגישים של המוצרים האלה, אבל בעיניי זה מאוד מאוד מעניין, כמובן אני יכול לאמן מודל, כמו שאמרתי לך, בוא נראה מה קורה כשהורדנו את שהצטקנו לבלבל אותו, יש לנו גם את זה, שגם עליו אני יכול לעשות את המניפולציה הזאת. עכשיו פה אני מקבל כבר כאילו באמת רק את המזגנים, פה אני צריך לשחק עם זה יותר, בסדר? לדייק את הפרומפט שלי, יכול להיות שברגע שרשמתי לו wooden room, בגלל שזה מזגן מודרני, אז קשה לו מאוד היה למצוא תמונות כאלה, אם אני אחפש כן חדרים מודרניים אני יכול למצוא. אני משאיר לך את שיעורי הבית, תהני, אני מתחיל לך את כל ההקדמה, ובאמת תהני, כי אין לזה גבול, בסדר? אין לזה גבול, מי ג'רני אפשר לשחק עם זה באמת, בכל מיני כיוונים, מגניב זה מגניב, אולי זה קצת כבר מתחיל לאבד את הטעם הטוב, כי זה צץ בכל כיוון, אבל שאלה איך משתמשים בזה, בסדר? זאת התשובה הכי טובה שאני יכול לתת. אחלה, תודה. בכיף. שאלות נוספות, שאלה אחרונה. יופי. כן, רציתי להודות לך, סופר מעניין, ולדעת איך אפשר להמשיך ולהתעדכן, כי אני מתאר לעצמי שכולנו מתעדכנים, אני גם לומד את זה, מבית אחרת לגמרי, וממש התרשמתי, אני אשמח לשתף פעולה גם אם אפשרי. מוזמן לדבר איתי, אני תמיד שמח לשמוע, שמח להכיר, אתה לומד איתנו בקריאה האקדמית? כן, ב-MA. אז אנחנו המחזור שסיים שנה שעברה, ואני עדיין איתכם עוסקה בקורסים. אז אני המחזור שסיים לפני שנתיים, ואני עדיין איתם בקורסים, כי אני צריך להשלים עוד קורס. אז יופי, אז הנה, יש לי גם חונך. אני גם עובד על איזה עבודה רצינית בנושא לגבי זה לקריה, אז אפשר יהיה לשתף פעולה, אני אראה לך. אנחנו נהיה בקשר. אני אשמח לשמוע, צור איתי קשר, באמת, בשמחה. בסדר, אם אפשר רק... טוב, אתה בטח תשלח בקבוצה את הפרטים, אז אני אמצא לך. אני אשלח את הפרטי התקשרות שלי, קודם כל אפשר להוסיף לי בפייסבוק, אני אשלח לי הודעה, או במייל, המייל שלי זה guide@strudelaga.digital. פשוט מאוד, בסדר? גיא שטרודל אגה, נקודה דיגיטל. הפייסבוק שלי זה גיא אגה. בסדר. סתם, בסדר, איך אתם צריכים, איך שאתם רוצים, קל למצוא אותי, אני לא מתחבא. רק שנייה, אתה רוצה לרשום את זה רגע בצ'אט, אז אני אמצא אותך בפייסבוק, או איפה שזה לא יהיה, מאחד מהם ונשיג. ככה, מייל, אימייל, גיא שטרודל. אגה.digital.facebook בצ'אט של הזום שיש כרגע? כן. אגב, יום חמישי אנחנו מוצאים וובינר רק על דפי נחיתה, על מה שאני הולך לעשות, אני הולך לפתוח, אני הולך להתחיל לעשות דף נחיתה באפס מאלמנטור ולשלב קנה בינה מלאכותית בכל התהליך פנייה שלו. מעניין. כן, מי שרוצה ככה גם לדבר על העולם של בנייה... אני אשמח. מתי זה, גיא? באיזה שעה בחמישי? 6:30-7. וואלה, יש מצב שאני אבוא, אני אשלח לך בפייסבוק שתשלח פרטים. יאללה, אצלי הפרופיל, הפרופיל שלי פתוח, מחר יאללה... אני אשלח לך חברות. יאללה, כיף. לי קוראים אסף, אני גם נמצא אותך ונמשיך משם. תודה רבה, גיא. יאללה, בכיף, ביי אסף, נעים מאוד, אחלה ערב. בכיף. היה ממש מעולה, תודה רבה רבה. אני מופרעת קשב. קשה לי לשבת, ישבתי מרוכזת בטירוף, בלי רטלין. גם אני עם הפרעות קשב. מה אני עם חצי מהכיתה הזאת עם הפרעות קשב? אני חושב שאנשי שיווק הם הפרומוטרס הכי טובים של הפרעות קשב, פשוט כי זה משרת אותם. לגמרי. אם יודעים לעבוד עם זה, אפשר להגיע. לגמרי. תדע לך, אני ממש כבר 3 שבועות, אני אגיד לך, כמעט חוץ מלאכול ולנוח, אני על כל הנושא של OpenAI, ואני מספקטרום אחר לגמרי מכל מה שהצגת פה, ואני אדבר איתך על זה בפרטי, מאוד מעניין.
אני מאוד בא לקור את זה, זה מאוד מעניין. כן, אני אדבר איתך כבר, אם לא ערב אז מחר. בכיף, הערב אני... תודה רבה, מקסים, ואתה מעלה הקלטה של זה? אני אעלה הקלטה, כן, אני אעלה הקלטה ליוטיוב. פגז, מצוין, תודה רבה. תודה, בכיף, ערב נעים. תודה רבה. תודה חבר'ה, תודה בנות. תודה חברים. ערב נעים לכולם, ובאמת תודה שבאתם, ותודה שהקשבתם ונשארתם. זה היה לי כיף גם באמת. גיא... אוקיי, שרה איתי איך כותבים, סבבה, אני שולחת לך, זה... נתראה בפייס. יאללה, בכיף. ביי ביי. לכולם בהצלחה. תשאלו אותי שאלות ונשתמע. יאללה, בוא נעשה... לילה טוב. גיא צ'וק, כל הכבוד, תודה רבה. תודה רבה.